אוקיי, אז היי לכולם, חזרתי. זאת אומרת, עשיתי אחרי השיעור. אז אני עכשיו את הסרטון אני לא ארוך, כי אני אעשה רק את זה. אז בואו נתחיל. הנושא שלי להיום הוא שאלה שמישהו שאל אותי בסקייפ. השאלה הייתה, זו הייתה בקשה. הוא ביקש ממני שאני אספר טיפה על עצמי. זאת אומרת, מאיפה אני, את הסיפור שלי, וכל מיני דברים. אז שנייה. לי קוראים נמרוד נריה. אני בן 14 מאזור המרכז. כן, גם אני נבהלתי כמו כל תושבי אזור תל אביב. גם אני נבהלתי כשהיו פה אזעקות. אז לא משנה, אני לגמרי לא בסדר. לא, והיום לא שתיתי בירה. אז מה שיש לי להגיד היום זה וואי, אני לא יודע מה להגיד. טוב, אז אני לא יודע מה להגיד. אז בוא נתחיל. כמו שכבר אמרתי, קוראים לי נמרוד נריה. אני תושב המרכז. וואי, קשה לי כבר ללכת. אני נולדתי ברוסיה, שנת 98, אוקטובר. ליתר דיוק סוף אוקטובר, 28 לאוקטובר 98, תאריך עברי, ח' בחשוון. אני לא יודע איזה שנה, כי אני ולוח שנה עברי זה לא... אנחנו לא החברים הכי טובים. לא יודע, פתאום יש לי סחרחורת. כנראה האייפוד כן מלא בקרינה, אז תתכוננו לזה שזה כנראה יהיה הווילוג האחרון שאני עושה, או שאני פשוט עכשיו אצטרך להתחיל לשבת ולערוך את זה. והנה מד"א בדרך. כן, ידעתי שזה מד"א. ידעתי שזה היה מד"א כי פה באזור יש פה תחנת מגן דוד. יש פה באזור תחנת מגן דוד. אז הייתי בטוח שזה בטח הם, כי רק הם באים מהכיוון הזה. אולי המשטרה גם, אבל הפיקוח העירוני. אבל חוץ מזה, אף אחד לא יכול לבוא מהכיוון הזה, כי תחנת הכבאים נמצאת בכיוון אחר בכלל. אז מי שמזהה את האזור, כמובן את הסרטון הזה נעשה במיוחד שאף אחד לא יוכל לכתוב עליו תגובות בלי אישור שלי, כי אם מישהו באמת מזהה את המקום הזה שלו בכיף, אני לא מוכן שזה ידלוף, כי אלה פרטים די אישיים. מי שמזהה את המקום הזה, שפשוט ישמור את זה בשקט, ואם הוא ינסה לפרסם בתגובה אז פשוט אני אמנע את זה בכל דרך אפשרית. היום אני הולך לקנות נעליים. אוהליך יעקב. לא יודע, פתאום השיר הזה נכנס לי לראש. והנה מד"א שלנו נוסע בכיוון ההפוך. ככה הם מדברים בקשר. אין שם אף אחד. העיקר להפעיל סירנה, ועדיין, כל הכבוד להם, הולכים ומצילים חיים. כל הכבוד להם. וזהו. סיפרתי טיפה על עצמי. שכחתי להגיד, אני יליד סנט פטרסבורג, שזו עיר ברוסיה.
ולא סתם יליד שנת. האמת, אני גם עכשיו, מי שרוצה לשאול אותי דברים, אני נמצא בסקייפ, נמרוד 448, וזה השם שלי בסקייפ. אתם מוזמנים להוסיף אותי, רק תכתבו מי אתם ומאיפה באתם. זאת אומרת, לא עיר, מדינה וזה, אלא אם באתם מסרטון, אם באתם מהסרטון הזה או שבאתם מנים XD גיימינג. האמת, לא משנה. תגידו לי רק מאיפה אתם. זאת אומרת, מעריצים של היוטיוב או שסתם אתם מכירים אותי מאיזשהו מקום. אז לא יודע, אני מרגיש טיפה מוזר, כי דבר ראשון, לא שתיתי כבר יומיים בירה. לא שתיתי יומיים. אתם יודעים, רק שנייה. I will be back. פשוט היה פה דאבל ירוק ולי יש איזושהי מחויבות כזו לרוץ 6 דאבל ירוק. וכדי לא להפסיד. אתם רואים כבר עכשיו נהיה שם אדום. אתם לא רואים, פשוט נהיה עכשיו אדום שם. טוב. אני מחפש איזה שינוי. כן, אני נמצא פה. מי ששם לב, אז אני גר באזור של הרחוב הזה. ועוד מעט אני מגיע הביתה. טוב, אין לי הרבה מה להגיד, אני יודע שבווידאו בלוג הזה הייתי הרבה יותר שקט מהרגיל. הסיבה לכך שדבר ראשון יש לי פתאום כאבי ראש ואני לא מרגיש טוב. וגם מהיום והלאה, אם אני עושה וידאו בלוג אז אני עושה את זה דרך אקספלוינט, איך שלא קוראים לחרא הזה. זאת אומרת, אני פשוט תראו את החדר שלי ותראו אותי מדבר. זהו. זה מה שאני מתכוון לעשות. זה יהיה הוילוג שלי. זה הוילוג האחרון שאני מצלם דרך האייפוד עד שאני לא מתקן אותו. אז כמו שאמרתי, הנה, קצת עליי. בואו נעשה סיכום קצר. אני נולדתי ב-98, נולדתי בסנט פטרסבורג שברוסיה. ואני ילד מאומץ. ואתם יכולים לקרוא לי חנון, כי אני באמת אחד כזה. זאת אומרת, שיעורים אני לא עושה, אז חלק מהחנוניות שלי כבר לא נמצאת. אבל אני לא עושה שיעורים, אני לא מקשיב בשיעורים, אני לרוב מסולק מהכיתה. אז אני לרוב מסולק מהכיתה. שיהיה טוב לה ולבנות שלה. אז אני מסולק מהכיתה, לא עושה שיעורים, לא משתתף. אז אני רק חנון בנושא הזה של מחשבים. בכיתה קוראים לי מיסטר אמריקה, בגלל שאני אוהב להגיד מלא דברים באנגלית, ואפילו שיש לי 40 באנגלית בציון. מה עוד? העיר האהובה עליי זו אמסטרדם. סוף כל סוף המדרכה פה יותר רחבה. אז אין לי עוד הרבה מה להגיד לכם, חוץ מזה שאני לא אצלם יותר דרך האייפוד, וזאת אומרת שאני גם לא יכתוב כל מיני דברים שאני לא ליד המחשב, כי מאז שהוצאתי אותו והדלקתי אותו פתאום נהיה לי כאב ראש,
וסחרחורת ובחילה. לא ולא כמו שאמרתי בהם, וזו בדיחה מאוד ישנה שלי. לא, אני לא במחזור. פשוט, אני לא... 20% סוללה עוד פעם. טוב, אני אכנס... עד שאני ארגיש שאני צריך להפסיק, אז אני אפסיק. אז, זהו. אין לי עוד מה להגיד, אנחנו כמובן אחרי כשאני אחזור אני אעשה עוד מלא דברים מגניבים. עד שאני לא מתקן את האייפוד אל תצפו לוידאו בלוג שלי, זה אומר לפחות בשלושה שבועות הקרובים עד שאני לא משיג 100 שקל אני לא יכול לצלם וידאו בלוג. אני פשוט אצלם את זה כנראה מהמצלמה הביתית שלי או דרך האקספלוינט. אני כנראה אצלם את זה מהאקספלוינט כי לי ממש אין כוח בשיט לדבר הזה. והנה אני הגעתי לרחוב שלי. אז כמו שאמרתי קודם, מי שיחשוף את העיר, או אם אתם בכלל מזהים את הרחוב שבו אני נמצא, אני הראיתי לכם באיזה אזור, אבל יש מלא רחובות, אני לא יודע אם יש מלא כאלה, אבל יודע שאני מכיר רק רחוב אחד כזה. אז אני לא יודע אם אמא שלי בבית, אם כן אז אני אכלתי אותה. אחרי היום הזה אני פשוט לוקח את האייפוד, סליחה, אחרי שאני מעלה את זה אני לוקח את האייפוד, זורק אותו חזרה לחור שבו הוא היה נמצא מיום שישי, ועד שאני לא משיג 100 שקל אני לא מוציא אותו אפילו מהקופסה, כי לי בינתיים זה עושה כאבי ראש, כנראה הוא באמת ממולא בקרינה. וואו, אתם לא מבינים איזה אשכים היו לו. אשכים זה ביצים, לא, אתם יודעים, מה שיש לגבר. לא, אני לא מתכוון להמשיך לדבר על זה. אני לגמרי מסטול, לא שתיתי היום בירה, כי נראה לי שזאת הסיבה למה אני מסטול, כי אני רגיל כזה לפחות בקבוק אחד ביום של בירה. והשעה כבר רגע, מה השעה באמת? שעה 4:55 ועוד לא שתיתי אפילו לא בקבוק אחד ואפילו לא טיפה אחת של בירה שחורה. אז נראה לי זאת הסיבה למה אני כזה מסטול. לא, חשבתי שזאת אמא שלי, כי זה היה אוטו לבן, וזה בסוף בכלל לא אוטו לבן, זה אוטו כסוף. I will be back. טוב, אתם יכולים, כמובן יש לי סקין חדש. וגם הפעם חשבתי שזאת אמא שלי, אבל זאת לא. בואו נראה אם אמא שלי בבית, כי אם כן אני בצרות אם היא תגלה שהאייפוד בחוץ. אני חתול זבל. לא, אמא עדיין לא בבית. בטח רנה עדיין, המטפל שלי עדיין תהיה בבית, אז זהו. כאן אני סוגר את הוידאו בלוג. עד כאן להיום. רגע, איפה המפתחות? אז זהו, עד כאן להיום. יאללה, להתראות.